מזל טוב, ממשלת השינוי חוגגת שנה, ואיך אומרים, יום הולדת חגיגה נחמדת. גם ראש הממשלה וגם זה החליפי וגם שריהם הרהיבו לתאר השבוע שבחה של הקואליציה לרגל יום הולדתה הראשון. הם כמעט הזילו דמעה כשהם נזכרו בערגה, ברגעי הלידה ובלידות המשנה שהביאו לעולם בחסות השינוי והריפוי, להקות של גורים נורווגיים, ג'ובים מפנקים למקורבים. כידוע, מסיבות יום ההולדת אינן שלמות בלי מתנה, ולרגל החגיגות החליטו בנט ולפיד להעניק לעם מתנה גדולה ולבטל באופן לא רשמי את הכנסת. הממשלה מתפקדת מצוין, הבעיה היא בקואליציה, הסבירו בנט ולפיד השבוע לכל מי שרצה לשמוע. את הטיעון הזה ישמיעו אחריהם כמובן, וגם אימצו את הטיעון הזה גם שרים, חברי כנסת מהשורה והלוביסטים המצטיינים של השלטון המכהן בתקשורת, הרי זו תקשורת שיש לממשלה. ואולי הם צודקים, אחרי הכל יום הולדת הוא יום הולדת, זמן למתוח גבולות, לנסות דברים חדשים. נכון, לממשלה אין שום יכולת לקדם בחקיקה מדיניות בכנסת, ואין לה רוב פרלמנטרי לקדם מדיניות מסוג כלשהו. אבל מי בכלל צריך את הרשות המחוקקת ואת כל הפיקוח המציק הזה שלה על הרשות המבצעת? למי חסר פה פרלמנט מתפקד או בית נבחרים שמייצג את רצון הבוחר באמצעות רוב ובדיונים בוועדות? המיעוט הוא הרוב החדש, מה לא שמעתם? עניינים כמו דרישה לבית מחוקקים מתפקד יראה לא יותר מדף מסרים שיוצר על ידי מכונת רעל קטלנית שמתופעלת על ידי מחלה ממארת. ולמקרה שלא הבנתם, אין כניסה למסיבה למי שחושב אחרת. הם לא ממלכתיים, הם מדברים עם הידיים, הם יעשו לנו את היום הולדת עם הדמוקרטיה הזו שלהם. אז תגידו מזל טוב לממשלה החדשה, רק תוציאו לעצמכם מהראש את הכנסת, ובואו לחגוג כמו אזרחים טובים בשקט, יחד עם הרוב הדומם. אין קוסם, אבל יש הרבה הרבה ליצנים.